מפני שמה ששמענו פה זה תיאור של הילד שבא לקליניקה ויש לו בעיות התנהגותיות שבאופן אינטואיטיבי אפשר לקשור אותן לליקויים ויכולת להשתמש במשאבי קשב. ההגדרה של הליקויים האלה היא הגדרה אינטואיטיבית, היא לא הגדרה פורמלית. אפשר להגיד בסדר, אם הילד לא מצליח להמשיך באותה מטלה שבה הוא התחיל כשיש איזה פיפס בצד, אז כנראה שזה עניין של ריכוז. כשבודקים באופן, כמו שאורן הציע, כשמשתמשים בכלים יותר פורמליים כדי לבדוק את הדברים האלה, יש לפעמים הפתעות. כי מה זה כלי פורמלי? כלי פורמלי זה איזושהי מטלה שילד צריך לבצע, במטלה הזאת, האלמנט של הקשב הוא אלמנט נשלט. זה דבר שאפשר למדוד אותו, אפשר לכמת אותו, לתעד אותו, ואפשר להגיד בדיוק כמה הנושא הזה פגוע. ואנחנו עשינו מחקר כזה לפני לא הרבה זמן. השתמשנו בכלי שמודד את היכולת של ילדים להתמודד עם מסיחים בזמן פעולה. והסתבר שבערך חצי מהילדים שבאו עם הגדרה של ילדים לקויי קשב, למעשה היו תקינים לגמרי מבחינת היכולת שלהם לענות על הדרישות של המטלה הזאת. והבעיה היא בעיה עמוקה, מפני שאנחנו מדברים על איזה סימפטומטולוגיה שיש בה המון מרכיבים. חלקם באמת בתחום הקשב, חלקם בתחום ההתנהלות, חלקם אולי בתחום הרגשי בכלל, ואנחנו לא כל כך מזהים מה שייך למה. בסופו של דבר, אני חושב אתם בוודאי מכירים את זה הרבה יותר טוב ממני, כי אתם עובדים עם זה ביום-יום, אבל בסופו של דבר אנחנו מגיעים לאיזה מין סל שזורקים לתוכו המון סוגים של ילדים, עם המון צורות של בעיות תפקודיות, וכולם מקבלים את אותו השם, את אותו אני רוצה פה להצטרף לשרגא בעניין הזה. יש ריוויו מעניין של סוונסון והקבוצה שלו מ-2005, והריוויו הזה בדק את כל המחקרים והתוצאות הקוגניטיביות לגבי מה שפורסם כמובן בעיתונות מקובלת, מדעית, עד לשנה הזו, לגבי ילדים שקיבלו את התווית ADHD, או היפר-אקטיביות התפתחותית, בפרוצדורה המקובלת ב-DSM-4. ומה שמסתבר שאין שום ממצא עקבי במבחנים קוגניטיביים למעט אחד. וזה במבחנים פשוטים של מה שנקרא Simple Choice Reaction Time, כלומר של מבחני זמן תגובה לפי בחירה. ולגירויים פשוטים ביותר, אתה מציג לילד שני גירויים, שלכל אחד מהם הוא צריך להגיב בכפתור אחר. ומסתבר שזה הממצא היחיד שאתה מקבל, שאותם ילדים באופן קבוע נוטים להגיב לאט יותר מאוכלוסייה אחרת. העניין הזה מאוד מתאים לטענות שקשב חזותי הוא בעצם מנגנון סלקטיבי של בחירת תגובה או מסייע לבחירת תגובה, והנה אכן אנחנו מוצאים את זה. היום יש כבר בצבוץ או התחלה של ממצאים שגם מאפשרים לנו למדוד קשב חזותי. אני בטוח שלפרופסור אוכרמן יהיה מה להגיד בעניין הזה, כי הוא עוסק בזה, אבל בסך הכל הממצאים הם מאוד מאוד דיפוזיים לגבי כל הדברים האחרים או הדברים שמעניינים אותנו. נוח לנו לחשוב שההפרעה, אם היא קיימת בתחום מסוים שאתה קורא לו קשב, היא תופיע בכל הנסיבות שבהן נדרש קשב. כי כעת, לאור מה שאמרת, אני יכול לעלות בדעתי שאלות של סוציאליזציה חברתית, שאלות של מוטיבציה. האם יש לנו איזושהי הבחנה מבדלת מוחית שתאמר לנו מה שייך לאיפה? יש פה נקודה מאוד מעניינת. בגדול, כשמסתכלים על פעילות מוחית, ויש בשנים האחרונות כלים מאוד יעילים כדי לעשות את זה, אפשר להכניס ילד או אדם מבוגר לצורך העניין למכשיר הדמיה, למדוד איפה מתרחשת פעילות מוחית בהקשר לאיזשהו תפקיד שמטילים עליו לעשות. למשל, תפקיד שדורש להתמקד בסוג מסוים של גירויים ולהתעלם מגירויים אחרים. ויש הבדל מאוד גדול בין הפיזור של אזורים מוחיים פעילים אצל אדם רגיל בהקשר של מטלה כזאת,
והפיזור של אזורים מוחיים שפעילים אצל, למשל, ילד עם הפרעת קשב. ממש רואים כאילו יש מערכות שונות במוח שעובדות אצל אדם רגיל ואצל אדם עם ליקוי קשב. ולכאורה יש כאילו כלי אבחוני מצוין שאומר, הנה, משהו פה שונה מהסטנדרט, שונה ממה שהיינו מצפים לראות, ואולי זה מצביע על הבעיה. אבל יש בזה גם מכשלות, מפני שאם אתה משנה את המטלה ההתנהגותית, אתה פתאום מקבל תמונה אחרת. מסתבר שההבדלים בין פעילות מוחית אצל אנשים רגילים ואצל ילדים עם הפרעות קשב הם תלויי מטלה. ויש מטלות שבהן הדברים נראים רגיל, ויש מטלות שבהן הדברים נראים מאוד מופרעים. וקשה מאוד ללכת עם זה למסקנות מרחיקות לכת. אוקיי, אז יש לי פה שאלה, לאור מה שאמרת, אני מניח שאתה מתמקד במכשירים כמו FMRI. אז יש פה שאלה, אתה לוקח מישהו, מבקש ממנו ביצוע מטלה, אבל אותו אדם שמבצע את המטלה מבצע אותה כבר כמי שהוא. כלומר, אותה בעיה שעלתה בדבריו של חגי לא נפתרת פה. כלומר, אם הוא הגיע עם מוטיבציות אחרות לתהליך הזה, אתה תקבל תמונה אחרת. נכון. האם יש לנו איזשהו ידע על חסרים דופמינים, למשל בגזע המוח או בגרעינים בזליים, אצל ילדי ADHD שמטופלים או לא מטופלים בריטלין? בסדר שאני אגיד משהו על זה. זו שאלה מאוד מעניינת, והתשובה די מאכזבת, כי אין שום עדות לחסרים במערכת של הדופמין, באזורים תת-קורטיקליים או אזורים קורטיקליים של ילדים עם ADHD, ואולי אפשר אפילו להגיד יותר מזה, שאם אתה מסתכל מה עושה טיפול בתרופות שמגבירות את רמת הדופמין במוח, שזה מה שהריטלין למעשה עושה, זה עובד אחרת אצל ילדים תקינים, ואצל ילדים עם ADHD האפקטים שונים. זאת אומרת שמשהו פה לא עובד לפי אותם כללים באופן מאוד מאוד בסיסי, יותר איך עמוק. אתה מתייחס לממצאים מ-MRI שהם די קונסיסטנטיים, שמראים שחלק מהגרעינים הבזליים, נדמה לי שהקאודט, הם יותר קטנים בממוצע אצל הילדים עם התיוג של ADHD? לא הייתי מתרגש מזה. לא. לא. אוקיי. אבל העובדה שיש אפקט נוגד או אפקט הפוך בשתי האוכלוסיות, באחת הרגעה ובשנייה פעלתנות יתר, איך אתה מסביר את זה בעצם? אני לא יכול להסביר את זה, ואני לא יודע על מישהו אחר שכן יכול להסביר את זה. אוקיי. זו עובדה ניסיונית.